רוצה שלרגע לקחת אתכם במנהרת הזמן, ולבקש מכם להעלות בדמיונכם את אחד הילדים שלכם, את הילד שבזכותו בדרך כלל אתם הולכים ללמוד קצת יותר, הילד שמעסיק אותנו קצת יותר. תעלו אותו בדמיונכם. עכשיו תחשבו 20 שנה קדימה. אותו ילד כבר בוגר ואומר לכם תודה הוריי על מה שנתתם לי, אני יוצא לחיים. אני מבקשת מכם רגע לעצור עם עצמכם ולשאול איזה ערכים, איזה יכולות, איזה תכונות אתם ההורים רוצים לדעת שהילד הזה יצא לחיים האמיתיים. אני יודעת שזה לא פשוט. אני יודעת שאנחנו לא יודעים להגיד מה יהיה מחר בבוקר אז בעוד 20 שנה. אבל אם בכל זאת נתעמת עם השאלה הזו, אנחנו נזהה מהר מאוד שיש שם ערכים מאוד מהותיים שאנחנו רוצים לקחת, שהילד שלנו ייקח לחיים. כמו עצמאות, כמו אחריות, כמו ביטחון עצמי, כמו דחיית סיפוקים, זה הדבר שההורים הכי רוצים, כמו כישורים חברתיים, כמו התמודדות עם תסכולים, ורשימה עוד ענפה. ואם לרגע אני אשאל אתכם למה זה חשוב, איך אתם יודעים שזה חשוב, התשובה המיידית תהיה מניסיוננו. אנחנו יודעים שאלה תכונות שנדרשים על מנת להסתדר בחיים האמיתיים. אז לאור כל זה אני רוצה רגע שתתעמתו עם השאלה. אז מה התפקיד ההורי שלנו בעצם? אנחנו ילדנו אותם ונדמה לנו שהאינטואיציה מספיקה והנה אנחנו מגדלים אותם. אבל הגענו לשלב שאנחנו מבינים שחסרים לנו כלים. כלים למה? מה התפקיד שלנו בעצם? לא עצרנו לשאול את השאלה, ואני אמקד אתכם. התפקיד שלנו זה להכין את הילד שלי לחיים האמיתיים. ואני מדגישה לחיים האמיתיים ולא החיים, כי בבית זה לא באמת החיים. וכשאני מגיעה יפה מהעבודה, והילד שלי רוצה משהו ואני נותנת לו, מלבישה אותו, מאכילה אותו ופותרת ריבים, אז אני לא מכשירה אותם באמת לחיים האמיתיים. כשאני מרימה לו ילקוט כשקשה לו, אז אני לא באמת דואגת לעצמאות שלו. וכשאני מרימה עבורו צעצועים או קונה לו משהו חדש שהלך לאיבוד, אני לא באמת מלמדת אותו אחריות. וביטחון עצמי, איך את זה מלמדים? יש המון שאלות ופחות תשובות. יש את השיר הנפוץ, קר שם בחוץ. אנחנו יודעים שבחוץ הילדים מתמודדים עם המון סיטואציות לא נעימות. התפקיד שלנו זה ללמד אותם להתמודד עם זה. הנטייה שלנו זה לחסוך מהם את זה. אז בואו נבין רק באמצעות השיעור הזה את משמעות התפקיד ההורי שלנו. והמשמעות אומרת להכין אותם לחיים האמיתיים מההווה לעתיד. ואם נודה לאמת, אנחנו עוסקים בכיבוי שריפות. אז בואו רגע נתעורר. וכשנכוון את הווייז שלנו לערכים ולתפקיד שלנו, האירועים שהילדים שלנו ייצרו לנו במהלך החיים והתגובות שלנו אליהם ייראו ממקום אחר. ייתנו לכם ביטחון בתפקיד שלכם והנוכחות ההורית שלכם תהיה מאוד משמעותית לשנים רבות.